שלום לכם, אני נתנאל אלישיב, ואתם מאזינים לפודקאסט של בני דוד. בכל פרק נשוחח עם דמות מובילה במוסדות בני דוד על יהדות, ציונות, ערכים וסוגיות שמעסיקות את החברה הישראלית. שלום לכם, משה מרחביה ודובי אודסר, ברוכים הבאים להסקט של בני דוד. שלום וברכה. שלום, שלום. אז אנחנו ממש שמחים לארח אתכם כאן. זה אנחנו די מפרים את הכללים שלנו עצמנו, מכיוון שיש לנו כלל שאנחנו משוחחים פה במסגרת העסקת רק עם או אנשי צוות בבני דוד או עם בוגרי בני דוד. היו לנו הרבה הצעות מעניינות לדבר עם כל מיני אנשים, ואנחנו אמרנו מי שלא בוגר, אז אבל אתם נראה לי מצדיקים את החריגה מזה, כי אתם הייתי מבני דוד ממש מההתחלה, עוד לפני השלב החיתולים. אז אנחנו פה רוצים באמת לשוחח על ראשית ימיה של המכינה, איך זה נקשר אליכם וליישוב עילי. ולפני שאנחנו עושים את זה, נשמח לשמוע בגדול מה הביא כל אחד מכם לכאן. עכשיו, אני מספר הרבה פעמים לקבוצות על תולדות היישוב עילי, אז זאת הזדמנות גם לאמת או להפריך את הסיפורים שאני מספר, אז אני אתן את מה שאני יודע, ואני אשמח אם תשלימו, ומכאן נגלגל. שאלה אם זה מעניין את הצופים. אנחנו משוחחים בינינו, מי שמעניין אותו מוזמן להזין ולצפות. מניסיוננו, כשלנו מעניין, אז גם להם מעניין. נתחיל ממך, מוישה, נכון? צריך להתחיל דובי מ... מהצעיר, מהצעיר, התחיל מהמבוגר, אני חושב. אני לא הולך להיכנס, לפח הזה של הגילאים ושנות הלידה אני בוודאי לא הולך ליפול. אני רק אגיד שממה שאני יודע, אתה כבר עשית את שלך בזה שהשתתפת, לא ממש ביסוד, אבל מהשלבים הראשונים של הקמת היישוב עופרה, שנמצא לידינו, ואז אתה מתבקש לארגן גרעין שיישב את הגבעה הזאת, אבל בהתחלה לא הם ולא אתה תכננת שאתה תהיה חלק מהגרעין, נכון? אלא רק התבקשת לארגן את הגרעין שייסד פה את את היישוב. הסיפור שלי והסיפור של בני דוד וגם של דובי זה מה שנקרא המקריות במרכאות, היסח הדעת, מה שבא בהיסח הדעת, מה שנקרא. גם בני דוד, גם אנחנו, לא תכננו, אבל הקדוש ברוך הוא מתכנן. הסיפור בקצרה הוא שנפלו על מדינת ישראל עוד סבב בחירות, והיה מאמץ מצד המפלגה שהייתה בשלטון להסביע את קהל בוחריה, ובין השאר להקים עוד יישובים, להרחיב את ההתיישבות. בארצות הברית גם מבינים שבזמן בחירות אפשר לעשות דמוקרטיה, במסגרת זו גם הייתה החלטה על הקמת היישוב עילי, רק אמנה, תנועת ההתיישבות שטיפלה בהקמת גרעינים, לא הכינה למקום גרעין, הכינה דווקא גרעין למעלה לבונה, שכבר משרד הביטחון, כבר בנה את המבנים, את התשתיות, והתכונן להכנס אותו בחיילים, כמקובל, והחלטת הממשלה עם לוח זמנים צפוף של בחירות. בחירות 84. 84, ואז הוחלט גם במקום הזה, שהתגלה שנתיים קודם, שלוש שנים קודם, כשטח גדול של אדמות מדינה, משרד הביטחון, ביחד יזם, ביחד עם קרן קיימת ישראל, נטיעה של 100,000 עצים, משרד הביטחון. כן, אז הדבר הראשון שקרה פה על הגבעה הזאת מבחינה התיישבותית, זה שנטעו את אותם עצים שעד היום הם נותנים פוצל. נכון, הם כבר גבו קצת, הרבה אפילו, וזה היה תפיסה ראשונית של השטח. ולכן, כשהתברר שיש פה שטח גדול, אז למרות שלא עברו את התהליך הרגיל, שבדרך כלל היה, שבו קודם כל מקימים מאחז צבאי, יחזו צבאית, יחד צבאי, הלכו ישר למהלך האזרחי. אבל לא, העניין הוא שלא היה לנו גרעין, ולכן היה צריך
לעשות מה שעשו מורנו ורבנו בהתיישבות, וזה לגייס משפחות שיבואו לשנה להקים את המקום כפלוגת הכשרה עד שיארגנו את הגרעין. אז באותה תקופה יש לנו כאן באזור את היישוב שילה, ויש לנו היישוב, כבר את ההתחלה את... של מעלה לבונה. לא, רק את היישוב שילה. מעלה לבונה רק בבנייה על ידי משרד הביטחון, ובמסגרת ההחלטות ממשלה מחליטים, דבר ראשון זה להכלס את מעלה לבונה, זה היה אחרי יום העצמאות של תשמ"ד, ופה לא היה שום דבר, לא היה לא דרך, לא תשתיות, והיה צריך הכל מההתחלה, היה הרבה יותר עבודה. אבל בעיקר לא היה גרעין, תפסו אותנו בתנועת אמנה במערומנו. אבל אנחנו למדנו מה שעשו מורנו ורבנו, וגייסנו משפחות להיקח. אני נבחרתי לגייס את המשפחות. במסגרת זו, שעשיתי סיבוב, הייתה יענות יפה, ומהמשפחות של היישובים הוותיקים, ותיקים זה בין 6-4 שנים, מאוד ותיקים היו, אבל כבר ראו שהם יכולים לתרום עוד, את האווירה אידיאליסטית, והם באו לשנה. כן, משום מה הבינו שגם משפחת מרחביה הולכת, בטעות, כי לא אמרתי להם את זה. ובסיבוב השני, באתי לאשתי ואמרתי לה שזה המצב, אז אמרתי, בואו נלך גם, ומאז הכל היסטוריה. אז באנו רק לשנה. באתם רק לשנה, האם אני צודק שמשמונה המשפחות האלו אין כרגע אף משפחה נוספת שגרה, והמשפחה הראשונה שמצטרפת והיא עד היום איתנו עם משפחת עוד 10? צריך לומר שמשמונה המשפחות שבאו לשנה הצטרפו עוד שתי משפחות, משפחת עוד 10 שהייתה אמורה להתחתן. אז אולי באמת נשמע את זה מדובי. אתם בעצם בכלל אתה מטבריאני, ואתה מתחתן עם לוזית בשנה הזאת, בשנת 84. איך אתם שמעתם על המקום הזה שהוא בעצם לא מקום עדיין? ומה הביא אתכם מכל המקומות להתיישב דווקא על ההר הקרח השומם והרוחני במובן של רוחות חזקות פה? היה קשה מאוד פה בהתחלה. אנחנו לא מדברים על תקופת העלייה השנייה. בסך הכל יש הרבה אפשרויות גם בהתיישבות. מה הביא אתכם לכאן? אנחנו חיפשנו מקום לגור בו ולהתיישב בו, וטיילנו פה בשומרון לפני החתונה, כמה שבועות לפני החתונה. הסתובבנו טיול של יומיים, ובמסגרת הטיול התחלנו מירושלים, צפונה הגענו עד אלון מורה, דומים. בחזור, חזרנו לאופרה, לישון באופרה, אז ראינו, שעברנו פה בכביש, ראינו איזה כלים. וזה עניין אותנו. אתה כבר אז נמשכת לכלים כבדים, נכון? כן. מי שמכיר אותך יודע, שניכם. קיצור, חיפשנו דרך להגיע לנקודה, אבל לא הצלחנו. פגשנו את יונה צורף ליד בשילו, ואז הוא הסביר שיש איזה דרך, פרצו איזה דרך, דרך שילו הקדומה היום. והגענו לפה, הסתובבנו פה. אני ברגע שהגעתי לפה הבנתי שזו הנקודה. מה אתה, מה, אבל תסביר, זה נשמע רומנטי ויפה, אבל מה הבנת? לא היה פה כלום. אני הבנתי שאם אנחנו באים להתיישב, אנחנו ביהודה ושומרון, אנחנו הולכים ליישוב חדש ומתחילים משהו מחדש, משהו בתול, וזה מה שמשך אותי. ואומנם החותני לא כל כך התלהב מזה, וכאילו הוא חשב שאנחנו צריכים ללכת ליישוב ותיק יותר, שנה ראשונה צריך להשקיע בזוגיות, ואני שהגענו לפה, אני סימנתי ללוזית, אני עשיתי לה, לא דיברתי כידוע, אני גם לא מדבר, אני לא יודע אחרי, הגעתי לפה עכשיו שאני מדבר פתאום, אבל זאת שיחה אוף רקורד. בקיצור, אני סימנתי לה ביד
שזה המקום. פה יושב כי הביטיה. זה לא, לא, לא הייתה שאלה בכלל. כל המקומות שראינו וכל המקומות שדיברנו. והגענו בערב לאופרה, כמובן. וחותני מכיר את מוישה מרחביה. ובערב היינו בביקור אצלו. אבל הדוד של לוזית אמר שלא לא נלך למוישה. כמו אישה מתעסק בזה, הקמת יישוב, שלא ייקח אותנו ליישוב החדש. זה בערך הסיפור. וזהו, אנחנו בעצם הודענו שאנחנו מגיעים, שאנחנו רוצים להגיע ולהתיישב פה. אז יש לכם... שבועיים אחרי החתונה אנחנו מתחתנים, המקום עוד לא היה מוכן, שבועיים חיכי הסתובבנו קצת, ומאז אנחנו בערך דבש ארוך של 40 שנה פה, מהחתונה. זה פשוט נפלא. אז היה ראוי להקדיש שיחה רק לסיפור של השנים הראשונות, אבל אנחנו רוצים בסוף להגיע גם לבני דוד, אבל נשאל בכל זאת שאלה אחת. בני דוד מגיעה לפה, עוד מעט נתאר באלו נסיבות, בשנת 88. 4 שנים חלפו. אני צודק כשאני מספר לאנשים שהיה מדובר בשנים קשות, שהיה קשה מאוד להביא אנשים שהתיישבו כאן, שהרוחות העיפו לפעמים את הגגים של הגגות של אותם מבנים תרומים, ובאורך נס ופלא הגג שאף אף פעם לא פגע באף אחד כי לא היה במי לפגוע. זה תיאור נכון של התקופה הזאת? היה של במי לפגוע, אבל היה נס, היו ניסים. כן. אז לא, היה קשה להביא לפה אנשים. לא, אנחנו מדברים שמההתחלה היה לנו יתרון שאנחנו באנו רק לשנה. בסדר, היו עוד שני זוגות צעירים, אבל העיקר היו משפחות שבאו לשנה, ובגלל המקום והפוטנציאל הקרקעי. המקום, אני מתכוון, הריק שיש בין שכם לרמלה. היה ברור שהחזון צריך להיות הקמה של יישוב של עשרות אלפי משפחות, והשטח, אדמות המדינה, אפשרו את זה. אז מראש שמנו חזון גדול של הקמת יישוב לכלל ישראל, יישוב גדול, פתוח, לכל מי שרוצה להגיע. זה היה חזון, הרמנו דגל וירטואלי, אבל האמנו בכך. ברור שהמציאות הייתה שונה לחלוטין, לא הייתה דרך גישה, לא היה חיבור לחשמל. המציאות היא הייתה קשה ומתאימה למי שעובר גיבוש של סיירות מיוחדות. ובהחלט גם לגייס משפחות, שוב, לגרעין שיבואו באופן קבוע למקום שאי אפשר להגיע אליו עם רכב, באופן רגיל. לא כל אחד יכול עם הרכב. אין אוטובוס, ובטח אין טלפונים, וגם אין חשמל, אלא כשמניעים את הגנרטור, אז זה לא מקום, אתה יכול, אבל אנחנו מול ה... יש חזון. הפער הזה, מול הפער הזה של התשתיות, היה חזון גדול, ואותו אנחנו תמיד העברנו, מסרנו, האמנו בזה. אני חושב שגם האמינו לנו, יחד עם זה. לא תמיד כל אחד אמר, יכל באותם שנים להגיע למקום, או להיחז במקום ולהישאר בו. הוכחה ברורה לאמיתות שבדבריך, זה הכבישים ביישוב הזה. בהמון יישובים, אגב, לדעתי, כולל אפילו, לא מומחה לבינוי ערים, אבל אפילו זה נכון על פתח תקווה, רואים שמי שהקים את המקום, הוא לא חשב יותר מדי קדימה, וזה כל מיני כבישים מפותלים. אני לא אזכיר שמות של יישובים, למרות שעולים הרבה יישובים בדעתי. זה ברור שהם לא חשבו במחשבה של תכנון עירוני, ואז ברוך השם המקומות האלה כן גדלו, ועד היום אין פתרונות לכבישים, וכאן כבישים רכבי ידיים. רואים שמישהו פה מההתחלה חשב בגדול. זה אפיין את החשיבה שלכם. לא ציינו אגב שבעצם דובי אתה נכנס לתפקיד, אז מוישה אתה בעצם בגרעין המייסד ובאמנה, ודובי אתה נכנס לתפקיד ביישוב כבר משלב מוקדם? אחרי כמה ימים, כן. אחרי כמה ימים. אז
שניכם בעצם עובדים ביחד כל השנים כדי לתכנן, להגדיל, אתם גם ביחד... לא, שנינו עובדים. דובי עובד, ואני מאוד משתדל... לעודד אותו. לא להפריע לו, בטח לעודד אותו, ולא להפריע לו. וכך עד היום הזה. מוישה היה מביא את התכנון, ואני הייתי המבצע, זה הכול. אני לא, לא, לא תכננתי פה כלום. היות ואנחנו הולכים לדבר על בני דוד, אז לא נתווכח לפני מאזינים עכשיו. הייתי משתדל לבצע טוב. אתה אבל למדת בעצם תוך כדי תנועה מקצועות שלמים, כי בעצם מה זה לבצע? אתה היית בשנות ה-20 המוקדמות שלך, בלי תואר או ניסיון. המח"טים של מלחמת השחרור היו בני 25-6. כן. דובי היה בגיל הזה. קצת פחות, היה... מבעל תואר, מה זאת אומרת? אתה בעל... אתה צריך להיות דוקטור לשם כבוד על סלילת דרכים בלתי אפשריות והבאת, אתם הבאתם לפה כל מיני דברים שבכלל, אם אני זוכר, תחנות אוטובוס, אתה מחייך, מי שרק מאזין לא רואה את החיוך, זה חיוך של, מה היה הסיפור עם תחנות אוטובוס שהבאתם לכאן? אתה לא זוכר, שספסלים וכל מיני דברים, ושמתם שלטים ל... אתם בעצם הצבתם... שמור הניקיון עירך. שמור הניקיון עירך, שאין פה אפילו... שיש פה בעצם רחוב. וגם שלטי הכוונה, איך להגיע לאלי, במרכז הארץ, נכון? אתם בעצם... יש הרבה סיפורים, אני לא חושב שזה העיקר. אין ספק שהיה פער גדול בתשתיות, אמרתי את זה. הממשלה, זה לא היה על שולחן הביצוע שלה, היה צריך לרתום אותה, זה לקח זמן, אז בינתיים אנחנו את החזון השלמנו מתקציבים שגייסנו וחסכנו מהוצאות שוטפות שהיו פה כדי להתחיל לבצע. לא חיפשנו אבל... תירוצים מדוע לא מתקדמים, אלא מה שאפשר לעשות, אנחנו עושים. למשל, דברים יותר דרמטיים, כביש עוקף מעלה לבונה, כך הוא נקרא במקור. זה כביש שהיה מתוכנן באופן רעיוני על ידי מעץ, אבל הוא לא קודם אף פעם סטטוטורית. זאת אומרת, הכביש ההיסטורי שעובר דרך מעלה לבונה, מאוד יפה, יש שם אירועים היסטוריים, אבל לתחבורה המודרנית היה התוואי הקיים היום. הוא לא היה, לא התחילו לתכנן אותו. לקחנו מתכנן. התחייבנו לו, חתמנו איתו חוזה, והפעלנו אותו לקדם את זה סטטוטורית. זה לקח שנתיים, שלוש. קידם, זה עולה הרבה כסף. וכשגמרנו את זה, הלכנו אל הביצוע. ופה קרו הרבה ניסים בעניין הזה, אבל זה רק דוגמית של כדי להקים עיר גדולה של עשרות אלפי משפחות שגרות במקום פה, ו... ממלאות את החלל הריק מיהודים שהיה אז, התמלא קצת, אבל עבודה עוד לפנינו, רבה לפנינו. היינו חייבים לטפל בנושא הזה של כביש הגישה. אז אני כבר לוקח שניים, שלושה כללים לאנשים שהם יזמים, יזמים בכלל ובטח בתחומים אידיאליסטיים. קודם כל, כלל אחד שלמדתי מכם, זה הכלל של בנו רק לשנה. אל תנסה לשכנע אנשים... להיכנס למחויבות ארוכה מדי, בוא תתחיל בזה, צריך להתחיל במשהו. דובי בא כמשפחה קבועה במקום, הוא היה המשפחה הראשונה שאמרה, אנחנו פה. כל היתר היינו אורחים. כדי לעודד אנשים. הוא לא סותר את האמת, הוא רצה לחזור להופעה, אבל לא קיבלו אותו חזרה. אני לא התכוונתי לשניכם באופן אישי, אבל האופן של לגייס אנשים, אל תפיל על בן אדם סיפור של חיים שלמים, תעודד אנשים, קודם כל להתחיל, לבוא. אנחנו גייסנו משפחות, שגייסנו לגרעין, אני לא מדבר על שלב העלייה. שלב העלייה היה ברור שצריך ברגע שהמקום מוכן לאכלוס, מיידית מכליסים אותו. ולצורך זה התארגנו, כמו שלמדנו ממורנו ורבנו בהתיישבות העובדת, וגייסנו משפחות. עשינו, לא המצאנו את הגלגל. אבל ברור שהיעד היה, ידענו שהשנה עוברת די מהר, למצוא ולגייס גרעין. וככה עשינו, אני כן, לא כן. הגרעין הראשון שהקמנו. פה היה לנו יתרון, כי לא דיברנו על דבר רטילאי, שלא יודעים מתי הוא יקום, אלא
הוא כבר קם, ועכשיו רק צריך לגייס את המשפחות לצורך העניין. זה הסיפור. הכלל השני, אבל, זה שצריך לתכן, גם כשאין תקציב וגם כשלא יודעים איך זה יקרה, צריך שאנשים, הם יתכננו, שיהיו אנשים שיש להם תוכניות ארוכות טווח ולהשקיע בזה, וכשתהיה שעת כושר, גם אם כרגע אנחנו לא יודעים מתי היא תהיה, אז על בסיס אותם תוכניות, דברים גדולים יכולים לקרות. אבל אם לא היו את האנשים שיושבים ומכינים את החזון, אז שעות הכושר תתפספסנה. אני שייך לדור של השנה יציין 50 שנה למלחמת יום כיפור. וחווינו בצורה כזאת או אחרת גם את הניצחון הגדול של מלחמת ששת הימים. הקמת גוש אמונים כתנועה שהיא תנועה מהפכנית שמטפלת בכמה נושאים, התכוונה בתחום החינוך, בתחום העלייה, היא בעיקר ביטאה את עצמה בתחום ההתיישבות וגם החינוך, היה שלא מחכים ולא סומכים על הממשלה. לא שלא נעזרים ממשלה, אלא אתה לא יכול לסמוך עליהם, כי ראינו שהם עצמם מוגבלים, ואם אני אסמוך ויחכה להם, אני לא אתקדם. ולכן כל מייסדי גוש אמונים, שאני תלמידם, חנן פורת, הרב לוינגר ואחרים רבים וטובים, היה לקחת יוזמה. ויוזמה זה לא רק לעשות תוכנית התיישבות, שעליה אפשר לדבר ולמפות איפה צריך להקים את היישובים, ולהקים גרעינים, ולהיכנס לסוגיות שאתה נכנס בהם, כי הממשלה עוד לא מטפלת בהם. כן. פה יישמנו את הרעיון, זה הכל. זו הייתה ההנחיה של יגאל אלון ב-67, כשניסו לקבל אישורים להתיישבות בחברון, והוא אמר, לא כך עבדה הציונות. הציונות, אנחנו לא היינו מגיעים לכלום אם היינו מחכים לאישורים, תעלו לקרקע ומשם מורנו דברים. מורנו ורבנו בהתיישבות העבודת. הוא לימד אותם. הוא לימד, הכל. כן. כמו שככה קמה אופרה, שרחל ינאית בן צבי, סיפרה לחנן פורט מה הם עשו, מקימים פלוגת עבודה, והוא יישם את זה. כן. דובי, יש הרבה אנשים שפגשתי משך השנים, אני רק אבקש ממך להתקרב רגע פה למיקרופון, קצת צפוף עם שניים. אני מדבר בקול, רק תדע. טוב, אז בכל מקרה, יש פה, פגשתי המון אנשים משך השנים, שיש להם זיכרון אחד מאלי בשנות ה-80, וזה אירוע הזריחה באלי. זה בשנת 86? השנה אחרי שאנחנו עלינו פה, זה סוכות. סוכות, כן. תפשין, מם, וו. מה, אוקיי, אז אתם בעצם, למה אתם יוזמים את האירוע הזה? כדי לשים את אלי על המפה? כמו אישה, כמו אישה הוא היוזם של האירוע, ואתה יכול לשאול אותו, כי הוא עומד מאחורי האירוע, באמת. בסדר, אז בקצרה, מה... האירוע היה בדיוק לגשר על הפער בין החזון, איך אתה מצליח במקום שאין בו תשתיות, יש פער גדול בין רעיון גדול, חזון גדול, לבין שאנשים פה לא מכירים את המקום ולא יכולים להגיע אל המקום, אין תחבורה ציבורית ואין פה זהו. היה דרך כך שאתה עושה אירוע באותם שנים, היה מקובל שגוש אמונים בחגים, עושה צעדות, עושה אירועים המונים, והציבור מאוד נהנה לאירועים האלו, אז עשינו פה אירוע גדול, לחשוף, קוראים לזה חשיפה של המקום, ושם למכור את הרעיון, באמת הגיעו לפה עשרות אלפים, יש כאלו שעד היום מספרים לי שנתקעו באיזשהו מקום בדרך, הדרכים לא היו כפי שהיום, לא הצליחו להגיע כי היה פקק גדול, ומי שהגיע לפה היה לו חוויה מאוד מתקנת, וכמו שמקובל, הייתה התלהבות גדולה, ואתה יודע, כמו במעמד שלהבדיל באצטדיון, שיש הרבה אנשים ומריעים כולם, אבל כשיש סריקת הסיום, כולם מתפזרים, ואנחנו נשארנו עם ה-8-10 משפחות במקום, שהיו במקום. אבל מכרנו בית אחד. כן, כן, יצא מזה. הבית הראשון. וואו, אז אירוע כזה שלם, והבאתי מצגן. אבא של יהודה מונק חתם על הבית הראשון.
פילי פלאים. סגן ראש הממשלה דוד לוי היה פה, והיו אטרקציות, והיו פה כל מיני דברים, ובסוף ההמון מתפזר. צנחנים היו. צנחנים. הוא מדבר על אחד שעשה מעשה. כן. אבל בתהליך של לחשוף את המקום ולשווק אותו, אין ספק זה היה אירוע גדול, אבל כשהעסק מתפזר, אתה אומר, רגע, מה היה לנו פה? מאמץ גדול נשארנו פה לבד. וברור שהכניס לנו מחויבות שחייבים להצליח. עכשיו אסור לוותר, כבר התחייבנו. אז מתקדמים, בינתיים מקימים את המבנה שהיא עתיד להיות המבנה של המכינה, שזה היה מבנה תעשייתי, מין הנגר גדול כזה. בסדר, אבל אני רוצה בכל זאת קצת להגיע. אנחנו נגיע. מקימים, יש מה שנקרא סט מבנה ציבור, היות ואת המקום הקימה החטיבה להתיישבות, אז יש תיק איך מקימים יישוב, יש מבנים, מקימים מקולת, מקימים משרדים, מקימים מבנה מלאכה, ומקימים בית כנסת, ומבנה מגורים. מבנה חינוך. כן, וגן ילדים. ומעון, נכון? אלו הדברים שמקימים, אבל זה לא ייחודי, זה חלק מהתקציב, כשאתה מתקצב מקום, זה מה שאתה עושה לו. במסגרת זאת הקימו, עכשיו אנחנו מגיעים אל הישיבה, נכון? עוברים השנים, ומשהו בתחילת אדר תשמ"ח, אנחנו מקבלים טלפון, אני לפחות מקבל טלפון, מראש המועצה פנחס, שהרב אלי סדן... פנחס ולרשטיין. פנחס ולרשטיין, ראש המועצה, מתעניין, יש לו מוסד שהוא רוצה להקים, הם רוצים, והוא הציע להם את המקום. אז רגע, פה דילגנו על שלב חשוב. כששואלים אנשים... לא תגיע להקמת בני דוד, אם ת... לא, יש הרבה סיפורים. על בני דוד, אני רק אומר שבסוף המכינה הזאת מאוד מוכרת בתור מכינת אלי. אנשים אומרים, אני הולך לאלי, אבל באמת השם הרשמי הוא בני דוד, ומעטים יודעים שהסיבה שהשם הוא בני דוד, זה לא רק בגלל דמותו של דוד המלך, כמישהו לוחם ואיש רוח, אלא גם בגלל שהמחשבה הייתה אולי להקים את המוסד הזה בעיר דוד. אני אספר את הסיפור. אני לא בטוח שהסיפור מדויק, גם נכון, אבל... בית שמש כן מדויק. כן, כן. אני אספר את זה ככה. לא, גם עיר דוד זה גם מדויק. כן, כן, אבל לא בגלל השם. השם הוא דוד המלך, זה תראיין את הרב אלי, אם אני לא טועה, אני חושב... גם הרב אלי אומר שקשור לעיר דוד, הוא צודק. בסדר, לא התווכח, בטח לא בשידור חי במקום, וזה לא העיקר. בכל אופן, בסביבה להתווכח בשידור חי. זה מעלה את הרייטינג. לא על זה, לא על זה. אמרתי שההיסטוריה זה לא מה שהיה, זה מה שספרים שהיה, אז אני, כמה שאני זוכר, ולקראת השידור גם הסתכלתי ביומן של אותה שנה, וראיתי כמה תאריכים שהם רלוונטיים. אז בתחילת אדר, תשמ"ח, זה סוף פברואר היה, נפגשנו פה במקום עם הרב אלי והרב יגאל, והם סיפרו לנו שיש להם רעיון, אני הכרתי אותם לפני כן. לא, רציתי לשאול, סליחה שאני שואל, ידעתם מי האנשים האלה? אני, דובי יגיד אם הוא ידע או לא ידע, אולי שמע, אני הכרתי כל אחד בנפרד, הרב יגאל אפילו במאבק על ימית, היה איתי כמה ימים עם אשתו, משפחתו, אז אנחנו מכירים, הוא היה מבית אל, הכרתי, לא היכרות מעמיקה כמו היום, אבל את הרב אלי הכרתי גם לפני כן, היה מוכר, מבוגר ממני, מבוקר, תלמיד חכם, תלמידי הרב קוק, הכרתי אותו, והם סיפרו לנו את הרעיון של הקמה ולמה מקימים וכו', ובעיקר שבעצם הם יש להם מקום, זה בית שמש, יש להם 70 תלמידים, כבר גייסו, ובעצם הכל סגור, אבל הם בכל זאת בודקים במידה ו... אז הם מחפשים מקום. אנחנו היינו רעבים, שוב, היה לנו חזון גדול, אנחנו הצבנו להם את החזון, ברור שהם הסתכלו ימינה ושמאלה,
ולא הבינו מה, על מה מדברים. אני מכיר מהם, היה פער גדול מאוד בין מה שדיברנו שיהיה לבין מה שרואים במציאות. הם תפסו את זה כמפגש עם אנשים קצת, סליחה על הביטוי, הזויים, שמספרים להם על אזורי המלונאות שיהיו פה, ועל הכבישים, ועל השכונות, ועל... אין שום קשר בין מה שרואים בעיניים. היה לנו כבר טיוטה לטאבה, תוכנית בניין עיר, שבה היו, וזה הצגנו אותה, אדריכל מפורסם תכנן אותה, והצגנו איפה יהיו, יקומו כל מיני דברים, כי שידעו שהם לא לבד, בסדר, עכשיו לא רואים כלום, אבל אפילו קצת את דמיון, אבל לא את דמיון, הראיתי להם תוכנית על הקיר, משמעותית וכו', בסדר. כן, בקושי יקיר, בקושי יקיר. הם אמרו את זה מההתחלה שבעצם הם כבר סגורים על בית שמש, ובעצם הם הולכים לשם, הכל סגור, אבל יכול להיות, זהו. והאמת היא ניתקו מגע, 3 חודשים בערך. בסדר, היות ואנחנו, חצינו בטח, אבל... הם לא היו היחידים שניהלנו איתם מסע ומתן, וגם לא רק עם משפחות, גם עם אחרים, אז אתה יודע שבפעולה כזאת, במיוחד שיש פער בין רעיון גדול שאתה מוכר לבין מציאות, אז צריך להיות אנשים עם קצת דמיון, וגם שיש להם איזה כורח או חוסר ברירה שהם יבואו לכאן. אז בסדר, אז הם לא, הבנו שהם לא, הם לא באים. אני הייתי במאי, אני זוכר את זה, שוב, הכל, שחזרתי תאריכים כי ראיתי אותם, אני פתאום מקבל טלפון מיגל, אני לא יודע אם היה כבר פלאפוני, אבל לא, קיבלתי לא, אפשר לא, טלפון. לא, לא היה פלאפון. לא, הוא נחת אצלי. אני יודע, לא הייתי היו. הייתי בבקעה, בברווז, אני בכוונה, אני זוכר את המקום, והוא הגיע לשם, והוא הגיע לבד, ושאל אותי אם זה עוד רלוונטי. אני חושב שהייתי כבר לקראת, היה לי עוד שבוע מילואים או משהו כזה, היינו איזה קרוב לחודש שם באזור הזה, ושוב היה ניתוק מגע, צריך לומר. כחודש וחצי לפני אלול, זאת אומרת, זה, אלול אז היה באמצע אוגוסט, אני לפי מה שראיתי בתאריכים, אז סוף יוני, תחילת יולי, פתאום הם שניהם הגיעו. ושאלו, יש להם 70 תלמידים בבית שמש, כן, כבר היה סיפור ש... סיפרו לנו שבמהלך החודשים האחרונים כמעט היה בעיר דוד, אבל גם שם זה לא הולך, והאם זה... זאת אומרת, מבחינתם, זה בלית ברירה, הם לא התכוונו להגיע לפה. אמרתי, המסך הדעת, קראתי לזה אלי, מבחינתי, אני הגעתי פה... במקרה, יש מקרה, והם הגיעו במקרה, וגם שהם באו, הם לא האמינו, אמרנו להם, זה יהיה פה, צריך לומר, עכשיו אתה מדבר, פונקציות, איפה יקומו, נכון? חודש וחצי, שאנחנו התכוונו, שדיברנו איתם באדר, בתחילת הזהו, אז היה לנו כמה חודשים להתארגנות, וגם אז היה קשה, לא שזה פשוט. חודש וחצי, מצבים לך... אבל אנחנו רעבים. אין דבר כזה שלא מבצעים. ועכשיו רק צריך להירתם. עכשיו הקדוש ברוך הוא ברור שעומד לעזרתנו. הוא לא עובד אצלנו, אנחנו עובדים אצלו, אבל פה הוא הייתה התגלות. כמה חודשים לפני כן, המפעל מסננים בבית מלאכה הצליח מאוד, והמקום היה צר לו. והוא פזל ו... כבר התקשר לאזור המלאכה, אזור התעשייה בשילו, ועבר לשם. זה אדון אלוני. כן. כן. עכשיו, תראה, בנו פה צורכניה, אנחנו מיד כבר אז אמרנו, זה חדר אוכל. כן? עכשיו, אין בעיה בסיפור הזה. והיה צריך להביא קרוונים, היה צריך להתארגן, היה עניין של ציוד, חודש וחצי זה זהו. אז שוב, ציוד ישן ממחסני הסוכנות בצריפין. תזכיר את היהודי היקר שעזר לנו, באמת היה שליח, זה היה איציק אופר. תזכיר אתה, דובי, בוא נשמע קצת מדובי. מנהל. מנהל.
מנהל חבל התיכון. כן. בחטיבה להתיישבות. שנדלק, עכשיו לומר שנדלק על... הבין מיד את העניין. כן, קודם כל נדלק על הרעיון. כדי להדליק אותו על הרעיון, אני זוכר שלקחנו את... הבאנו את איגל, היה רב סרן, או היה אז רב סרן. עוד לא היה מגד, כן, היה סמגד. היה רב סרן. זה עשה רושם. אמרנו לו, כן, תבוא עם המדים לפגישה, עם הדרגות. מה אתה אומר? לקחנו אותו לרחובות, והיינו פגישה עם... התאגנו את איגל. והוא באמת נדלק, ובאמת עזר בצורה... הרב יגאל לוינשטיין, מי שלא הבין, אני רק משלים פה למאזינים שלנו. אז הרב יגאל מגיע על מדים, ואתם מביאים אותו לשם. אתה האמנת בזה בפרויקט של המכינה? זאת אומרת, כל הזמן השאלה היא, אני רגיל לשמוע איך הם הסתכלו על הסיכויים של היישוב להתפתח, אבל איך אתם הסתכלתם על שני הטיפוסים האלה ועל הרעיון הזה? שאמר מוישה, היינו רעבים. לא, היה לנו משיחות. מדבר על הציוד, היה ציוד גם עם אלי משרד האוצר או משרד אחר, שוב, ציוד ישן. רק שתדע עוד דבר שמאוד חשוב לדעת, שבני דוד לא עברה אספת חברים באלי. אספת החברים הגדולה, כן? לא, יש לנו ויכוח על הפרט הזה. זה לא עבר אספה. לא מדויק, כמו שאומרים. לא רק שהייתה אספה סוערת, הם היו בשוק. כן, זה נכון. מי היה בשוק? הרב יגאל והרב אלי הבאנו אותם לאספה. כן. זה מדובר על כמה משפחות, כן? זה לא הרבה... היה, עשינו להם טיפול, אבל לא מתכוון, טיפול בענווה. זאת אומרת, מאוד שהם באו, שהם מחוסר ברירה מגיעים לפה, ואנחנו רעבים, אמרנו להם שבתהליך הדמוקרטי, אנחנו עוסקים הרי אנחנו מדינה דמוקרטית, ואנחנו, את כל הנושא הדמוקרטי חשוב, יש אספת חברים, וצריך להציג שם, הם רוצים להזכיר אותם. וצריך לבזבז זמן, זה לנסוע, כן? עוברים דרך רמלה, זה לא הכבישים שאנחנו מכירים, הכל שקט, הכל זה, אבל זה כל זמן, זמן קצר. צריך לעבור בחודש וחצי שאני מדבר, ממש בתחילתו, גם את הדבר. אספת החברים הייתה פה, ממש פה, היה פה... ולא כן, בגן ילדים, במועדון. יש מועדון צמוד גן ילדים. כן, כן, כן. היה שם בסיפור הזה, בתוך הסיפור, והם היו בהלם, לא רק שהם חשבו שהם מצילים את העולם, ופתאום אנשים שואלים אותם מי אתם, מה מפחדים מהם, כי כל דבר שלא יודעים מה הוא, אז זהו, והם היו בטיפול. בסוף עשינו הצבעה, אז יש לנו ויכוח. אני טוען שהרוב הצביע בעד. לא רוב מוחלט, לא 100%, לא היה הצבעה בתוצאות סובייטיות. אבל היה רוב ברור בעניין. הוא חושב שהיה אחרת, אבל זה לא משנה. באמת, לא היה רוב, אנחנו היינו ועדת קלפי, אז... לא. אני לא רוצה להזכיר את המשפט הלא של... לא היה ישר והכל היה... אני לא רוצה להזכיר את המשפט של סטלין, שהוא אמר שמה שחשוב זה לא מה מצביעים האנשים, אלא מי סופר את הקולות, אבל אני מבין ש... לא, אבל השתתפו בי המשחק הזה אולי 20 ומשהו איש, כן? מהמשפחות שהיו, ורובם לא גרו במקום... לאחר כמה שנים פה. אבל זה המשחק. רטרואקטיבית אפשר לפסול את הקולות שלהם. לא, חס וחלילה. אני אומר לך, באמת, לא עבר אספה. כן. לא דרך זה. האמת כידוע, זה לא מה שהיה, אלא זה מה שהוא מספר. בוא נשמע. אני לא יודע מה הוא מספר, אני לא יודע. הוא אומר, סיפור זה הסיפור העיקר. אני לא יודע, הייתה אווירה לא טובה. זה נכון. הייתה אווירה קשה. מה גם שבאותו יום אנחנו... קדוש ברוך הוא... באותו יום אנחנו כבר הבאנו לפני כולם לפרופורציות. אני הבאתי עם 3 מסעיות של ציוד למכינה, שהוצאנו מהמחסנים בצריפין. כן, וזה... זה גרם להצל... עוד לא הייתה אספה, עוד לא הייתה החלטה, והוא כבר קובע עובדות. זה היה כבר... כן, אף פעם לא אוהבים את זה. וכבר... הוא כבר קובע עובדות, אתה מבין? הוא קובע עובדות. ברור שאני אמרתי שאפשר להחזיר את הציוד והכל בסדר, לא קרה כלום. בסדר, אז התחיל ברגל שמאל במידה מסוימת. הם הלכו הביתה והם חשבו שהם כבר אין להם מקום, נראה לי. אבל אנחנו כידוע לא ויתרנו.
קם הדבר ונהיה, הגיעו לכאן התלמידים, והשאר זה היסטוריה. באלף אלול, שמלי היה ביום ראשון באותה שנה, כן, נפתחה שנת הלימודים, הכל דפק, הכל היה, תגיד כל לי, התלמידים, מה? אני אומר, אחד החששות זה הגדולים, זה אכן אתה צודק, א' אלול היה יום ראשון באותה שנה, אמרתי לך שאני רעננתי את הזיכרון, 14 לאוגוסט, זה היה מאוד דומה לשנה, לשנה נכון, הזאת, שזה נכון, אמצע אוגוסט, נכון, ו... לא, נכון. השנה זה לא א' אלול, זה ג' אלול, כן. השנה יוצאת ג' אבל זה נכון. מתחיל ביום ראשון, צריך לומר, החשש הגדול שלהם היה, לא בזה, אבל כל הזמן דיברו איתנו, שחלק מההורים, אולי גם התלמידים, יבטלו את הרשמתם ברגע שידעו שזה לא בבית שמש. גם כשהם דיברו על עיר דוד, זה היה איזה אילוץ, כי זה גם איזה משהו מעבר, אז, בטח, אולי גם היום, מעבר למקום מקובל, מקום מסוכן, ופה היה להם חשש שתהיה נפילה. לא, אף איש לא נעדר. כולם התייצבו. ברור, כי אף אחד לא הבין לאן הוא שלח את הילד שלו, ולכן הם פשוט האוטובוסים לקחו אותם והורידו אותם. אבל צריך לומר, הם מראש... באמת לא הייתה פתיחה עם הורים. הם מראש... הורים זה בסוף השנה. הם מראש חשבו שזה סידור זמני לשנה ולתקופה זמנית. והנה, גם הם באו לשנה. עד ש... נכון, אמרתי לך, היה אילוץ, ובאו לתקופה זמנית, והעריכו. אחרי שנה, והעריכו עוד שנים רבות, היה חצי בדיחה, הרב אלי אמר שהוא עוד מחפש מקום. לא, עבר לו מזמן כבר, אבל זה היה כבר חצי בדיחה, שאנחנו התבדחנו איתו, והוא התבדח איתנו, אבל תמיד מאחורי גם בדיחה יש אמת, כידוע. לא, היה לנו חשש עם הרב אלי, אבל אנחנו לא בנינו על הרב אלי באמת, אנחנו בנינו על הרבנית... סדן, ורדין. והנה עוד כלל לכל היזמים. תשקיעו במי שנכון להשקיע, כלומר באישה. אם היא תרצה להישאר... ורדינה תמיד אמרה בחצי קריצה שאין לנו מה לחשוש, ואנחנו שמחנו עליה, ובאמת היא עמדה במילה. לא, אבל בשנה הראשונה, שוב, עוד לפני שוורדינה גם הבינה איפה נמצא, גם ורדינה, שהיא באה עם הילדים הגדולים, להם היה משימה... הם במשפחה שטלטלה את ילדיה לאילת ולפה ולשם, ולא היה פשוט עם כל השיגעונות של ההורים, אז פתאום עוד שיגעון אחד, בהחלט אומץ לא מבוטל מהבחינה הזאת, וברור שאחרי כמה שנים, אז כמו שאמר דובי, ורדינה צריך להזכיר גם את רונית, שהם שתיהם, אני חושב שהראשון שהבין שזה פה זה היה הרב יגאל, שהוא פרקטי מציאותי. הרב אלי עוד חלם כמה חלומות, כמה שנים. דובי, אני צודק שבשנים הראשונות היישוב והמכינה, הישיבה, הם היו ממש מאוחדים, כולם הכירו את כולם, הבתים שלכם, הרחתם אז תלמידים. קודם כל, גרנו קרוב פה, אנחנו גרים פה. כן. עוד אין את הבתים. השקוביות פה, זה הכל צמוד. לא, אנחנו כבר ירדנו לבנטה. ב-80... התלמידים נכנסו להשקוביות. רגע אחד. התלמידים הראשונים נכנסו. אבל 80... אנחנו פינינו את השקובית שלנו. נכון. ועברנו לדירה למטה, לבית למטה. עברנו לשורה... לשורה שלנו, לבית שלנו. אנחנו עברנו לשורה התחתונה. עוד לא נכנסנו לבית. כן, אבל פינית להם גם פה. פיניתי פה את השורה הראשונה. את השקוביות האלה. אנחנו גדלנו משלושה... ילדים... והרב אלי נכנס, הם באו, נכנסו לבניין הראשון, איפה שהם גרים היום, הם היום הראשון שם. כן, ובמשך עשרות שנים הם היו גרים למעלה, ולמטה משפחת לוינשטיין. ואז היה ככה לזרוק אותם קצת לחוצות היישוב, והיום כמובן זה אזור מאוד מרכזי. מה מאפיין את הבחורים שמגיעים לכאן בשנים ההן? איך המכינה מצטיירת ביניכם? הרי זה בעצם מוסד חלוצי, לא היה כמותו. איך תפסתם את הטיפוסים שפתאום ממלאים את הרחובות? אני חושב באמת, מה שאני מלווה את הישיבה, המחזור הראשון זה באמת משהו ייחודי ומיוחד, חבר'ה מיוחדים, ואני לא יודע איך להסביר, הייתה איזה רוח מאוד מיוחדת, אווירה מאוד מיוחדת,
שאני לא רואה את זה היום, אני לא רואה את זה היום פה במכינה. משהו אחר, סגנון אחר. תמיד מחזור מייסד בכל מקום, זה עוד כלל שאפשר לקחת. מחזור מייסד, זה תמיד אנשים עם אופי, וגם מלכתחילה יש להם אופי מיוחד. הראשונים הם שונים כמובן מהמחזורים. וגם מה שעובר עליהם בשנה הזאת זה תמיד... לא, השיטה גם החינוכית שעד היום, אבל אז הייתה מאוד בולטת, במיוחד שהיו פערים בכל נושא התשתיות, שאתם... התלמידים הם עושים, הם מנקים את הדירות שלהם, הם אחראים על תחזוקה, הם עושים הכל, אחריות היא עליהם מההתחלה. ולכן גם כשיטה, ולכן לקח הרבה זמן שהקימו גם פנימיות. הרב יגאל אני חושב בעיקר דגל בדבר הזה, שיתפסו יותר אחריות, ולכן הקרוונים שימשו אותו, גם אחרי שהיה אפשרות אפילו להחליף, הוא תמיד היה לו, מה הוא יפסיד אם יחליפו. זה בצד אחד צריך להתקדם, והורים באים ורואים ואיזה תנאים, וצריך לשפר את התנאים, כי אתה צריך להשוות בינתיים כמו עוד עשרות מכינות, וכל אחד מתקדם. אבל יחד עם זה, מבחינה חינוכית, אותה תפיסה הייתה, ובטח בשנה, שנתיים, אפילו שנים הראשונות, שאין, לא היה, שוב, אני אומר, אין דרך גישה, והכל בטרמפים, והכל בסידורים, אחר כך זה בוגרים, אנחנו עד היום זוכרים שהיה רצון, היה איזה, לא יודע, מעל 5, אולי 8, שהתקבלו לסיירת גולני. זה היה משהו מיוחד, כזאת כמות. 5. ורב יגאל סידר עם המפקץ או עם המפה שלהם, שהם יצאו לראש השנה, אבל בתנאי שחוזרים במוצאי ראש השנה. עכשיו, צריך היה להחזיר אותם. היינו צריכים שזה שני רכבים. לכן אני חושב שזה יותר 5. במוצאי ראש השנה, אנחנו נסענו, כמו שנוסעים בכביש 60, דרך שכם, דרך חומש לימים, כן. ונכנסים בסנור. היה לנו עניין שזה יצליח. כן. לרב יגאל היה חשוב שהם יהיו פה, מבחינה חינוכית, גם למי של התלמידים שיראו דוגמאות, וגם להם, אחרי כל השבועות הקשים שלהם באימונים, שיקבלו קצת כוח, שהם יהיו פה, אבל היה תנאי, צריכים לחזור, כי למחרת יש אימונים. איך אתה מחזיר אותם בשום מקום, איפה? רק באמצעות. הרב אלי בישר לי השבת שאפילו הרב יגאל הסכים שהשנה ייכנסו תלמידים מהמחזור הראשון, משנה א', לבנייני, לפנימיות הקבע. כן. זה ויתור חינוכי גדול אצלו. זה שינוי מאוד משמעותי. צריך לבדוק מה קרה פה, אז... כן, אבל אנשים משתנים, מסתבר. אנשים משתנים וצריך להתאים את עצמם. אפילו אני הצעיר נכחתי באין ספור דיונים שתמיד הרב יגאל ייצג את הקו של הנוקשה יותר, בוא נאמר, ש... איזשהו פחד שכשיהיה בנוי יותר מדי... הוא רצה להעביר מסר לנוער, צריך להעביר את זה עכשיו באמצעים אחרים. זה יבוא על חשבון הערכים והרוח האידיאליסטית. שזה היה אילוץ, היה יותר קל, אבל אחר כך הוא משך אותו כמה שהוא יכל. זה היה עניין חינוכי אצלי. נכון. אז זה ברור שברגע שמוסד מצליח מגיע למקום, אז ברור שתהיה פה תנועה של תלמידים, ברור שיהיו כאן גם אנשי צוות שיתגוררו, אבל קרה עוד משהו, וזה לקראת סיום השיחה שלנו, קרה עוד משהו שלא היה מובן מאליו ולא תמיד קורה, וזה בעצם שהרבה מהבוגרים הם מחליטים להקים את ביתם כאן. זאת אומרת, יש אחוז לא מבוטל מתושבי היישוב אלי, שהוא היום יישוב גדול, צריך עוד לגדול, אני יודע, משה, צריך עוד לגדול, אני יודע. רק בשביל הדרך. רק בתחילת הדרך. אבל, בכל זאת, עברנו כמה ציוני דרך כאן ביישוב, אבל אחוז גבוה מהתושבים כאן... זה היה ברור מלכתחילה. קשורים למוסדות... כן, זה היה ברור לך? לי זה היה ברור מלכתחילה. איפה תמצא כזה איכות חיים? כמו שיש פה. זה היה ברור. דרך אגב... למה, אנשים לומדים במקום מסוים, ממשיכים הלאה בחיים, הם לא חוזרים ל... עד היום, קודם כל... יש פה יישוב באמת מפותח ברמה מאוד גבוהה, עם בריכת שחייה, עם מרכז קניות, עם כל השירותים החינוכיים. הרבה יותר מזה. זה, עזוב, זה יש להם ברעננה, יש להם פתח תקווה. הם מחפשים גם משהו רוחני, משהו ערכי. ברור שמחפשים גם שיהיה נוח ללימודים, לעבודה, ושיהיה, כמו שאתה אומר, תשתיות מפותחות,
כמה שיותר, זה בסדר גמור. יחד עם זה, מחפשים גם משהו מעבר לכך, ונדמה לי שהמקום עד היום הזה, הוא משדר את זה, לא רק להם, היום, היום בני דוד, או המכינה, או הישיבה, בנוסדות בני דוד, המכינה, הישיבה באלי, זה מותג, כן? בתוך, בתוך העניין מותג ששכפל את עצמו, והוקמו הרבה מוסדות מהסוג הזה בעניין הזה. ואין ספק שנדבקים כשאתה מניף חזון גדול. אז יש משהו? לא מעט משפחות היו באים גם להתייעץ על המשך הדרך. אני לא פעם, לא פעם, והרבה יותר מפעם אחת, אמרתי להם שגם בתוך תל אביב יש משימות מאוד ציוניות. שאלה מה אתה עושה? ברור שיש גם בנגב, יש בגליל, והם באו, הם רצו לעשות התיישבות, אבל יש אילוצים, לא כל אחד יכול, יש לו גם פרטנר, ויש גם אילוצים של עבודה, ועוד אילוצים אחרים, ואין ספק שמי שלא חיפש מעבר לכך, אבל כולם אני חושב, זה היה המסר של המכינה מההתחלה לחיים שלמים, ערכיים, גם מעבר לשנה, שנתיים, ומעבר לצבא. חיים של שליחות, ראש גדול. ראש גדול, זה היה קיים, קיים, ואין ספק שלשמור על זה, אפשר לשמור את זה בכל מקום, אתה אדם איתה, השאלה מה אתה עושה, אבל באלי זה כל הזמן צף. אני מקווה שזה ימשיך גם, שאנחנו נמשיך לשדר את זה לדור הצעיר, לא רק לבוגרי בני דוד, גם לדור שלנו, ברוך השם, יש הרבה בני המקום, שגם הם או שנשארים, או שפורסים כנפיים והולכים למשימות לאומיות חשובות מאוד. אז אני באמת... זו הצלחה גדולה מאוד. אני שמתי לב, יש כמה יישובים או מקומות שיש בהם... איזשהו אפיון של עיסוק לא פרופורציונלי במקום הזה. אני אתן דוגמה למשל את השכנה שלנו שמשם באת, את אופרה. יש שם כמות מאוד גדולה של אנשי תקשורת, בין אם האנשים שגרים היום באופרה ובין אם אנשים שכבר יצאו מאופרה, אבל יישוב מאוד קטן גידל כמות לא הגיונית, לא פרופורציונלית של עיתונאים ואנשי תקשורת מהמעלה הראשונה. זה מעניין. אני חושב שגם באלי יש אפיון כזה, וזה בתחום של... של מנהיגות וניהול. יש פה כמות מאוד גבוהה יחסית לאוכלוסייה, לגודל האוכלוסייה. יש פה כמות גדולה של טיפוסים. היית יכול עם האנשים שיש כאן לבנות מערכות ציבוריות שלמות, גדולות, רבות. אני חושב שזה קשור למשהו שמשותף, גם לאופי של המכינה וגם לאופי של היישוב, ושזה משלים אחד את השני. זה גם עניין הרי של כישרונות, אבל גם עניין... פה אני חושב הרב אלי והרב יגאל, מהתחלה לא דיברו רק איך תעבור את הצבא, אלא תרומה לחברה, ובין היתר גם הוקמו פה מסגרות לאחרי הצבא, בנושא הזה להשתלב בממשל, במנהל הציבורי, ועוד דברים אחרים, ואתה יכול להיות ראש גדול בתחום הרפואה ובתחום המדע, ואת הדבר הזה אני חושב, בסך הכל של הצטיינות ולקחת אחריות בכל החיים שלך, אני חושב שזאת ההצלחה הגדולה ביותר, מעבר לשירות הצבאי שהוא בטח מורגש מאוד, ואנחנו רק יכולים לתאר לעצמנו שבמציאות שאנחנו נמצאים היום בחברה הישראלית, כולל המעורבות של הצבא, לולא המפעל הזה, כאילו זה היה איזה מין חיסון, איפה היינו עומדים? אנחנו נמצאים היום במקום הרבה יותר טוב, ויש, ומי שמתעייף יש לו מחליפים, וזה רק דבר שיתגבר וילך, והכל כתוצאה מדרך חינוכית מסוימת. עכשיו אנחנו לא רק לקראת סיום, אנחנו בסיום, אז אני אשאל את שניכם שאלה משותפת. דובי ראשון אבל. דובי ראשון. איחול להמשך, משהו שאתה תשמח מאוד, לא יודע, כשהרכבת תעבור פה, לא יודע איך, מה בעצם, כי המון ציוני דרך, אפילו חלקם שהיה קשה לחלום עליהם, כבר הגענו עליהם, מה היית רוצה לראות פה מתפתח עוד?
אני חושב שלא, מה שאנחנו לא הספקנו זה באמת להביא פה את החרדים ולהביא פה הרבה חילונים. לדעתי זה מתבקש, יישוב כמו שלנו, ואני מקווה שהחבר'ה שמושכים פה את העגלה ימשכו לשם. אוכלוסייה יותר הטרוגנית בעצם, וזה גם ישפיע על היכולת הגדילה, כי ואז אלי בעזרת השם תהיה עיר ואם בישראל. מוישה, לך יש משהו? קודם כל לדעת שאנחנו בתחילת הדרך, הדרך עוד ארוכה ורבה ומלאת אתגרים, ואסור לנו לנוח על זרי דפנה. צריך את כל היצירתיות ואת כל האחריות לפעול במרץ לקראת הבאות, והיום יותר קל, אבל אנחנו לרגע מרגישים ככה סיפוק, וזה בסדר, טוב שמרגישים סיפוק, אבל כדי לצבור כוח, ואנחנו צריכים להכפיל ולשלש, ואני מסכים עם דובי, להרחיב לכלל החברה הישראלית, זה ה... אנחנו צריכים להשאיר את היישוב פתוח, אנחנו לא יכולים לכפות על אף אחד להגיע לפה, אבל לקוות שיבואו ימים, ויהיו ימים כאלו, זה ברור לי שיבואו, ואנחנו צריכים להשאיר בעיקר את הנכונות שלנו, ולא לסגור את האפשרות הזאת לכלל האוכלוסייה שתגיע לפה. זה כמובן, יש לזה גם מחירים שצריך שאנשים יסכימו לשלם אותם. זאת אומרת, יש דברים שכדי לאפשר לאוכלוסיות אחרות לחיות ולחיות טוב, אז ברור כולם שכל, צריכים... היום אני שאל את השאלה, עכשיו פתחת על משהו יותר רחב ולא רק על אלי. היום המעכב מספר אחד של ההתיישבות בכלל, אבל גם באלי, זה סיבות חברתיות, ולא סיבות מדיניות. היישובים עצמם, בגלל שהם שבעי רצון מההצלחה שלהם, וגם באופן טבעי הם חוששים משינויים, אז לכן הם הולכים בצעדים מדודים ולא פותחים את השורות כפי שהיכולת והאפשרויות, וזה דבר שצריך להטריע עליו, לעבוד עליו, לחנך עליו. אנחנו מדברים על אלי, אני מקווה, אני לפחות מנסה לפעול. לא כל אחד מבין את החשש הזה, כי אתה מסתכל ימינה ושמאלה, נראה לך מה אתה מדבר, הכל, אתה רואה מנופים, ומה אתה מספר לי שזהו, אבל יש לנו בכמה מדדים ירידה מדאיגה שצריך לטפל בה, אפשר לטפל בה, זה עדיין לא זהו, אבל צריך לזה אנשים שהם לא חוששים, לא פוחדים, ויש להם כוחות, ויש להם הבנה, ויש להם חזון גדול. אנחנו היום יישוב שעבר קצת את ה-5,000 תושבים, אנחנו בקושי 10% מהיעד שלנו, והדרך ארוכה. מדינת ישראל הולכת להתרחב, ברוך השם, אנחנו בעולם המערבי, מהמדינות החפצות חיים, שהגידול שלה, באופן כללי של האוכלוסייה, הוא מעל 3 ילדים למשפחה, אצלנו אפילו זה עוד יותר, והמשאב הכי גדול שלנו זה זוגות צעירים. ואנחנו חייבים לתת להם אפשרות להיכנס, להיקלט ביישובים. היום אנחנו בולמים את התהליך הזה, ואם לא נתקן את דרכנו, נשלם מחיר יקר מאוד. אני מאמין שאפשר לתקן. זו ההזדמנות באמת לאחל לבוגרי בני דוד, שנה טובה ומתוקה. אנחנו אוהבים אתכם וגאים בכם. איזה יופי. ואני אסכם פה, רשמתי לאורך השיחה שלנו 5 כללים. לפני הכללים אני רוצה אבל להודות לכם ולומר שגם אם היינו יושבים 10 שעות, אי אפשר אף פעם לסכם את זה מפעל חיים שהוא משולב של יישוב ושל מוסדות, וכמות השעות שהשקעתם והמשאבים והמחשבות והישיבות, ובטוח גם היו משברים וסיבוכים, וזה משהו שאף פעם אי אפשר יהיה לתעד עד הסוף ולחמת עד הסוף, ועל זה
תודתנו נתונה לכם תמיד. חמשת הכללים שלקחתי לאנשים שרוצים פה באמת ללמוד מכאן על יזמות ואיך להרים דברים גדולים, אז כלל ראשון, בכל זאת אני אגיד, באנו רק לשנה, כלומר לדעת לקחת אנשים גם ולעודד אותם קודם כל להתחיל, שתיים, לחשוב בגדול ולתכנן גם כשאין תקציב, כי כשיש לאנשים מחשבות גדולות, בסוף תהיה שעת הכושר, שלוש, האישה קובעת, במקום להשקיע באנשים הקשים שיתפקחו איתכם כל הזמן, תוודאו שהאישה מרוצה והיא רוצה להישאר כאן, וזה כנראה מה שיקבע את העתיד של המפעל. ארבע, אף פעם לא לקפוא על השמרים, רואים כל הזמן, אני חושב שזה גם מאפיין גם את המכינה וגם את היישוב, שאף פעם לא מרוצים יותר מדי, תמיד מרגישים שאנחנו עוד בתחילת הדרך, שיש עוד הרבה לאן לשאוף. במיוחד שזה נכון. הנה, בדיוק. אז זה הרביעי, וחמש, זה מה שחכמנו אומרים, חן המקום על יושביו. זאת אומרת שאדם צריך, כשיש לו משימה ואידיאל, הוא צריך להרגיש באופן טבעי, שזה הדבר לא רק הכי חשוב, זה המקום הכי יפה, זה המקום הכי נפלא, כמו שבן צריך להרגיש ככה לגבי אשתו, ככה הוא צריך להרגיש לגבי היישוב שלו, ולגבי כל מה שהוא עמל כדי לפתח, שזה הדבר הגדול ביותר, ואיזה זכות זה, ופלא שאין עוד תור של אנשים שמחכים כדי להצטרף לדבר הזה. יש תור גדול, ואנחנו היום הקמנו שערים, וצריך לפתוח אותם. בעזרת השם. תודה רבה לכם. שנה טובה. ושנת 40 טובה ליישוב אלי, ושנת 36 לבני דוד. המשך פיתוח. בעזרת השם. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. כל טוב. עד כאן הפרק שלנו. תודה שהזנתם להסקט של בני דוד. אתם מוזמנים לשתף את הפרק עם חברים. נשוב ונשתמע בפרק הבא.